לאחר ההשתלה נפגשתי עם הדיאטנית הנפרולוגית. היא אמרה לי שאני יכול לאכול חלבון, ואני יכול לאכול דג, ואני יכול לאכול עוף. אז נורא שמחתי כמובן, אז אמרתי לה, את מתכוונת כשאת אומרת עוף, לפולקה. אז היא אומרת לי, לא, אני מתכוונת מנת עוף, קיריים ופולקה. בשבילי זה היה כאילו, כנס לגן עדן קדימה. לאחר ההשתלה, בעצם זו הזדמנות למושתל לקבל אורח חיים שהוא בעצם אורח חיים בריא, כמו כל אדם מן היישוב, כאשר הוא נמצא בתחת איזושהי קבוצת סיכון לאור הטיפול התרופתי שלו ולאור הבעיות ומחלות שברקע. מושתלים שמגיעים מדיאליזה הם בדרך כלל אנשים שלאורך תקופה הוגבלו בנוזלים. הגבלה בנוזלים זה אומר בדרך כלל הייתה להם הגבלה לליטר ביום. זה אומר שהם יכולים לשתות רק 4 כוסות. לאחר ההשתלה, כאשר הכליה מתפקדת, אז בדרך כלל ניתן לשתות להפך, אפילו הרבה, כמו אדם רגיל. בדרך כלל בדיאליזה, בגלל שהכליה לא תפקדה, ויש הגבלות במוצרים עשירים באשלגן ובזרחן. אשלגן נמצא לרוב בירקות ובפירות, בדגנים מלאים. יש אשלגן בפיצוחים, בקטניות, והרבה מזונות כפועל יוצא מזה מוגבלים. לאחר ההשתלה, לרוב רמת האשלגן מתנרמלת, ולכן אפשר לאכול בדגנים המלאים, את הירקות, את הפירות, את הקטניות, את השקדים, את האגוזים, אז זה מאוד מרחיב את הרפרטואר של האכילה, שזה שינוי מאוד משמעותי. צריך להיזהר מאוכל שהוא לא מבושל עד הסוף, או מאוכל שיכול להיות שיש בו חיידקים או מזהמים אחרים, כדי שזה לא ייצור מחלות מזהמות שיכולות להיות מסוכנות אצל מושתלים. השתלה הייתי מאוד מוגבל, קודם כל ברמת החלבון. כמות החלבון שיכולתי לצרוך הייתה מאוד נמוכה, וזה יוצר מצב שכשצורכים חלבון, יש לי תמיד תחושה שצרכתי יותר מדי. מלח מחוץ לתחום, לאכול אורז בלי מלח, תפוחי אדמה בלי מלח, כל מיני דברים מאוד בסיסיים, מאוד קשה. אני לא מדבר על 3 ימים או הישרדות, אני מדבר על תהליך של חודשים, הוא לא פשוט, אבל זאת המציאות. יש 4 פירות שאסור למושתלים לאכול, מכיוון שזה פוגע או מעלה את הרמה של התרופות למניעת דחייה בגוף, והפירות האלה כוללים פומלה, פומלית, אשכולית ורימון. חוץ מזה, אין באמת הגבלה מסוימת לכל האנשים אחרי ההשתלה. זה לא מורכב מדי, זה לא משהו שהוא דורש איזושהי אנרגיה יוצאת מן הכלל. התזונה צריכה להיות מגוונת מכל קבוצות המזון. הבונוס הזה של גם שאפשר לאכול מה שפחות או יותר רוצים, הוא רק טיבול נהדר לחיים.